אני מתחיל הפעם מהתכונה הזאת. כמובן, הדבר הזה מעניין רק עבור פונקציות שהסימן שלהם מתחלף. אם הפונקציה יש לה סימן קבוע, אז כל מה שאני אומר פה הוא חסר תוכן וחסר חשיבות. ראו, ברר, תקלו, התכונה הזאת גוררת את התכונה הזאת. אז זוהי התכונה חזקה, וזו תכונה חלשה יותר. מכאן באה ההגדרה של המושג התכנסות בהחלט של אינטגרל. הגדרה אינטגרל של f מ-a עד אינסוף נקרא מתכנס בהחלט, נקרא מתכנס בהחלט, בואו נוסיף את המושג באנגלית, absolutely, absolutely, אם האינטגרל של הערך המוחלט שלו גם כן מתכנס. לפעמים אומרים את זה, F אינטגרבילי בהחלט, אם גם הערך המוחלט שלו בעל אינטגרל. אז המשפט שכתוב למעלה, הטענה שכתובה למעלה, אומר ככה, אם פונקציה אינטגרבילית בהחלט, אז היא אינטגרבילית. ניסוח אחר של המשפט למעלה אומר, אם אינטגרל של f מ-a עד אינסוף מתכנס בהחלט, אז הוא מתכנס. אז אינטגרל מ-a עד f, מ-a עד אינסוף של f, מתכנס. כלומר, התכנסות בהחלט היא תכונה יותר חזקה מאשר סתם התכנסות. אחד גורר את השני, ועד סוף השעה אנחנו רואים על דוגמאות שהכיוון ההפוך לא נכון. אם אינטגרל מתכנס, זה בהחלט לא אומר שהוא מתכנס בהחלט, וניתן לזה דוגמאות נגד. מעניין. עכשיו שוב, הכל זה מעניין רק לפונקציות שמחליפות את סימניהם. ליתר דיוק, זה מעניין רק שהפונקציות מחליפות את סימניהם אינסוף פעמים. כי אם פונקציה מחליפה את סימנה 100 פעמים, אז תלכו עד להחלפת הסימן האחרונה, משם ואילך אין אף החלפת סימן, הסימן הוא קבוע, וההתכנסות באינסוף הלא תלויה מה קורה רק בסוף. אז לכן מה שמעניין הוא שהפונקציה מחליפה את סימניה כל הזמן עד אינסוף, אינסוף פעמים. כמובן עוד הערה אחת צריך להגיד, שאם יש התכנסות בהחלט וקיים אינטגרל של f ערך מוחלט מ-a עד אינסוף וקיים באופן אוטומטי גם אינטגרל של f בלי ערך מוחלט, אז אומנם זה, קיום של זה גורר את הקיום של זה, אבל בין הערכים שלהם אין שום קשר. בין ערכי האינטגרל עם ערך מוחלט לאינטגרל בלי ערך מוחלט אין קשר. אחד לא שווה לשני, לא, שום דבר, אין קשר פשוט ביניהם. טוב. הנה דוגמאות, דוגמה מאוד פשוטה לשימוש במושג הזה של התכנסות בהחלט, שהיא גוררת התכנסות. השאלה היא כזאת, האם קיים האינטגרל מ-1 עד אינסוף של סינוס X
חלקי X בריבוע. כל מה שלמדנו עד עכשיו, למעט ההגדרה, כמו, ההגדרה צריכה לעבוד, אבל מי יודע לחשב אינטגרל של דבר כזה מ-A עד B? לא יודע לחשב. אז כל משפטי ההשוואה לא עובדים פה, מכיוון שמשפטי ההשוואה במפורש חלו רק על פונקציות חיוביות. על סימן קבוע. טוב, זה לא סימן, בעל סימן קבוע. אז משפטי השוואה לא יעזרו. בגלל חילופי הסימן. אבל לעומת זה, לשים ערך מוחלט כן יעזור. אז אני רוצה להראות שהאינטגרל הזה מתכנס בהחלט, ולכן הוא גם מתכנס, על פי הטענה הקודמת. אז ראו, קחו את האינטגרנט, חלקי x בריבוע, שימו על זה ערך מוחלט. טוב, מה אפשר לעשות סינוס x בערכו המוחלט? קטן מ-1. אז זה קטן שווה מ-1 חלקי x בריבוע. אבל פה יש לי, שימו לב, יש לי פה פונקציות חיוביות. טוב, אם האינטגרל של זה קיים, אז גם האינטגרל של זה קיים. אז נאמר ככה, אינטגרל של 1 חלקי x בריבוע קיים, זה ידוע, זו הייתה דוגמה סטנדרטית שלי מהרגע הראשון שדיברנו על אינטגרלים מוכללים. עכשיו יש לי משפט השוואה, אז גם זה אינטגרל של זה קיים, ערך מוחלט, מאחד עד אינסוף, גם כן קיים, זה משפט השוואה לפונקציות חיוביות. ועכשיו, אם האינטגרל הזה, אם ערך מוחלט הוא קיים, יוצא מזה שגם האינטגרל של זה, בלי ערך מוחלט, גם כן קיים. אז התשובה לשאלה שהצגנו פה היא כן, האינטגרל הזה קיים. האינטגרל הזה מתכנס, הוא מתכנס בהחלט. אז התשובה, מתכנס, למעשה מתכנס בהחלט. זו התשובה. לעומת זה, אם אני הולך לדוגמה הבאה ושואל את עצמי האם אינטגרל של סינוס x חלקי x, שוב מאחד עד אינסוף קיים? אז שוב, משפטי השוואה לא יעזרו כי יש פה אינסוף חילופי סימן. אבל גם התכנסות בהחלט לא תעזור לי. הדוגמה, השיטה הקודמת לא תעזור. הקודמת לא מועילה, כי אני יכול להגיד שסינוס x חלקי x בערכו המוחלט, הסינוס קטן מ-1, זה קטן מ-1 חלקי x, זה נכון. נו, טוב, אבל מה אם אינטגרל מ-1 עד אינסוף של 1 חלקי x, פה x בחזקת 1, מה איתו? מה עם האינטגרל הזה? קיים או לא קיים? לא קיים. אז יש לי פונקציה גדולה שהאינטגרל שלה קיים, אז פונקציה שיותר קטנה ממנה האינטגרל שלה, קל וחומר, ודאי שקיים. אבל פה האינטגרל של הפונקציה הגדולה לא קיים. מה קורה לפונקציה יותר קטנה? מי יודע? זה לא אומר, אין לי שום משפט השוואה. לא קיים. משפט ההשוואה לא אומר כלום. אז לכן, לשאלה הזאת אין לי תשובה פשוטה כרגע, תהיה לי תשובה טיפה יותר מסובכת אחר כך. אז בואו ניתן, אני רוצה לתת, האינטגרלים מטיפוס כזה, הם מופיעים הרבה, בשימושים. האינטגרל הזה אישית גם כן מופיע הרבה פעמים. לכן אני רוצה לתת איזשהו משפט טיפה יותר מתוחכם, שיענה גם על שאלות של התכנסות כזאת.
אז בוא נאמר. נוסיף פה עוד הגדרה ועוד מושג אחד. אז כזכור, אני אוסיף עוד פעם, אני אכתוב את זה עוד פעם, כזכור. אם האינטגרל של ערך מוחלט קיים, אז האינטגרל של זה נקרא מתכנס בהחלט. אבסולוטלי. עכשיו המצב השני, אם האינטגרל מ-A עד אינסוף של F ערך מוחלט לא קיים, כלומר אני עכשיו במצב של לא התכנסות בהחלט, אבל אולי האינטגרל בלי ערך מוחלט כן קיים, אבל האינטגרל מ-F של F בלי ערך מוחלט כן קיים, אז גם להתכנסות הזאת ישם, אם ההתכנסות הקודמת נקרא התכנסות בהחלט, זאת נקראת התכנסות בתנאי. אז אינטגרל מ-A עד אינסוף של F נקרא מתכנס בתנאי. קונדישנלי. באופן מותנה. כלומר, יש שני סוגים של התכנסות. אם האינטגרל של הפונקציה וגם של הערך המוחלט שלו, התנאי יותר חזק, שניהם קיימים, זאת התכנסות בהחלט. אם האינטגרל של הפונקציה קיים, אבל שהערך המוחלט שלו כבר לא קיים, זאת התכנסות בתנאי. זה התנאי, המצב היותר חלש. המטרה שלי היא למצוא קריטריונים להתכנסות כזו, התכנסות החלשה בתנאי. אז הנה משפט שייתן לי שיטה מעשית לבדוק התכנסות ולטפל בהרבה אינטגרלים, למשל גם באינטגרל הזה של סינוס X חלקי X. אז הנה משפט אחד מהטיפוס הזה, והוא אומר ככה. F אינטגרבילית בכל קטע AB. אני תמיד מתחיל מזה. אבל יש לי עוד תכונה נוספת. קיים איזשהו קבוע אבסולוטי C, כך שהאינטגרל מ-A עד B של F בין בכל קטע AB, איך נאמר את זה? ליתר ביטחון יוסיף. כך שהאינטגרל הזה קטן מקבוע C לכל B, לכל B כזה. לכל צמד A, B. שימו לב, האינטגרל הזה לא חשוב, מאיפה עד איפה אתם לוקחים אותו? צריך להיות קטן מקבוע. אוקיי. במהנחות האלה, אז ככה. האינטגרל של הפונקציה F של X חלקי X בחזקת אלפא, מ-A עד אינסוף, קיים, מתכנס עבור כל מספר אלפא חיובי. התנאים הם מוזרים, ועוד מעט תוך כדי ההוכחה תראו איך הדברים המוזרים האלה, למשל מאיפה צץ פתאום תנאי כזה מוזר, ואיך אפשר להשתמש בו. הנה למשל, נחזור לדוגמה הזאת. אני עוד לא מוכיח, אבל שימוש לדוגמה הזאת.
שימוש... טוב, שימוש לדוגמה. תקלו, במקרה הזה, כאן, קחו במשפט הקודם את F של X שווה לסינוס X, קחו את אלפא בתור 1, אז מה זה אינטגרל מ-A עד B של, של F של סינוס X? בערך מוחלט. טוב. מינוס קוסינוס בגבול העליון, פחות מינוס קוסינוס פלוס קוסינוס בגבול התחתון, הערך המוחלט של זה. רבותיי, יש לכם חסם טוב לזה? לכל A ולכל B? קטן ממה? הקוסינוס הזה יכול להיות מקסימום 1, הקוסינוס הזה יכול להיות מקסימום 1, אז הסכום יכול להיות הכי הרבה 2. הנה, אז יש C כזה. לא. זה התנאי היחידי בעצם שהיה לי. לכן, לפי המשפט הקודם, לכן, לפי המשפט, שעוד לא הוכחתי, אבל עוד רגע הוכיח, האינטגרל של סינוס X חלקי X בחזקת 1 קיים. אגב, לקחתי פה X בחזקת 1. אם הייתם לוקחים פה חזקה כלשהי חיובית, אלפא, אלפא חיובי, אלפא חיובי, אותו נימוק היה בדיוק עובד. כי זה בעצם התנאי היחידי שאני צריך לבדוק. אוקיי. אז למשל, זה מיד עונה על השאלה הזאת. טוב, אז עכשיו הגיע הזמן להוכיח את המשפט, אז הנה ההוכחה. הוכחת המשפט. קחו סימון. אינטגרל מ-A עד X של F. כרגיל, קחו לזה, קראו לזה F גדול של X. ועכשיו אני לוקח את ה... אגב, מה זה הערך המוחלט של F של X? הערך מוחלט של F של X זה ערך מוחלט של אינטגרל מ-A עד X של F, ולפי ההנחה שלנו, ההנחה שלנו הייתה בדיוק שהאינטגרל הזה לכל A ולכל X קטן מקבוע C, לפי ההנחה. F של X קטן מקבוע C, וזה נכון לכל X. לכל x גדול מ-a. אוקיי, אז f, היא, f גדול היא פונקציה חסומה. טוב, עכשיו, אני רוצה בעצם לטפל באינטגרל מ-a עד אינסוף של f של, נקרא f של t, חלקי t בחזקת אלפא dt. אני רוצה לטפל באינטגרל עד אינסוף, אז אני אכתוב פה למעלה x, ואחר כך כמובן בסוף אני אתן ל-x לשאוף לאינסוף. כן? זה הדרך הסטנדרטית לטפל ב. והרעיון הוא, נעשה פה אינטגרציה לחלקים. אני עושה פה אינטגרציה בחלקים. כשאני לוקח פה פעם, קחו את f של t בתור, אני יודע, נקרא לו u tag, ו-v נקרא לו t בחזקת מינוס אלפא. כן. אז באינטגרציה חלקים, הנה, אז זה מכפלה של u tag כפול v, אז u, מה זה u? זה אינטגרל של f קטן, טוב, אז זה אינטגרל של f קטן, נאמר מ-a עד איפה שמתחשק לי, אם תיקחו ה-t, אז u של t, תקלו מה יהיה, זה בדיוק F גדול. אז U יהיה F גדול של T. לעומת זה V, אז אני צריך פה את V tag, הנגזרת של V, אז יהיה מינוס אלפא, ופה יהיה לי T בחזקת מינוס אלפא מינוס 1. טוב, עכשיו אני מבצע אינטגרציה בחלקים. אז יש לכם U כפול V, u זה f גדול של t,
V זה T בחזקת מינוס אלפא, אז נכתוב אותו במחנה. בין הגבול התחתון עד לגבול העליון, פחות אינטגרל, עכשיו בכיוון ההפוך, זה היה U כפול V, והיה לי U תג V, עכשיו U V תג. U V תג זה יהיה, פה יהיה כתוב לי F גדול של T, V תג זה מינוס אלפא, T בחזקת מינוס אלפא מינוס 1, שוב בין הגבול התחתון לגבול העליון. dt שווה, בואו נסדר את זה טיפ טיפה, לא, אני מתחיל מהחלק שלא בתוך האינטגרל, f של t חלקי t בחזקת אלפא. אז בגבול העליון יש לי פה f גדול של x חלקי x בחזקת אלפא פחות, בגבול התחתון ב-a, f גדול של a חלקי a בחזקת אלפא. הלאה, כשנטפל באינטגרל יש שם איזשהו קבוע מינוס אלפא, אז יהיה פלוס אלפא פעמים. בתוך האינטגרל יש לי f גדול, ובמחנה יש לי t, אבל בחזקה אחת כבר יותר גבוהה, אלפא פלוס 1, dt והגבולות הם a עד x עדיין. עשיתי אינטגרציה חלקים, סיבכתי לי את האינטגרל. הסיבוך הזה הוא רק לטובה, כי נלך שנייה אחת אחורה. שאיתה אני צריך פה את f של a ואני צריך את f של x. לכו ל-f של a. f גדול של a, כמה הוא? זה אינטגרל מיד a זה 0. f גדול של a זה 0. f גדול של x חסום. אז f גדול של a זה פשוט 0. ופה כתוב f גדול של x, שאני יודע שהוא, הדבר הזה יהיה קטן שווה מ-c. עוד רגע נכתוב שהוא קטן שווה מ-c. חסום. טוב. עכשיו, בעצם זה כל מה שאני צריך. מה שמעניין אותי מה קורה כש-x שואף לאינסוף. כאשר x שואף לאינסוף, אז מה יהיה פה? ראו, f של x חלקי x בחזקת אלפא, טוב, f של x גדול שווה מ-c חלקי x בחזקת אלפא, אלפא הוא מספר חיובי, אז כש-x שואף לאינסוף, זה שואף בכלל ל-0, כאשר x שואף לאינסוף. אז כש-x שואף לאינסוף, זה שואף ל-0. מה אני יכול להגיד על השני? לכו לשני. בתוך האינטגרל, בתי האינטגרל הזה, במונה שלו כתוב דבר חסום. במכנה שלו כתוב חזקה שהגודל שלה יותר גדול מאשר 1. 1 פלוס אלפא. כן? אז אני יכול להגיד על הביטוי שם, f של t חלקי t בחזקת אלפא פלוס 1. אני לא יודע מה סימנו, גם לא אכפת לי. בואו נשים עליו ערך מוחלט. הוא קטן שווה ככה. F גדול של T הוא קטן מקבוע. T בחזקת אלפא ועוד 1. אלפא ועוד 1 זה בוודאי מספר גדול מ-1. טוב, האינטגרל של אינטגרל של כן קבוע או לא קבוע, לא משנה, 1 חלקי T בחזקת אלפא ועוד 1, האינטגרל הזה קיים. כי החזקה פה גדולה מ-1, ואמרנו, נגנו לכתוב פה פי. אמרנו, כשפי גדול מ-1, האינטגרל הזה קיים. קיים כי אלפא ועוד 1 גדול מ-1. אז גם האינטגרל של זה קיים עם ערך מוחלט, ואם הוא קיים עם ערך מוחלט, אז הוא קיים בלי ערך מוחלט. לכן המסקנה היא אינטגרל של f גדול של t, חלקי t אלפא ועוד 1, מ-a הפעם עד אין סוף, קיים. אני רוצה לחסוך לי בכתיבה, בעצם הייתי צריך לכתוב קודם שאם ערך מוחלט הוא קיים, ומכיוון שהוא קיים בהחלט, הוא קיים גם לא בהחלט, גם בלי ערך מוחלט. זהו, אז גמרנו. ותאי, מה הוכחנו? שכאשר x שואף לאין סוף, זה שואף ל-0, זה 0, זה שואף לגבול.
טוב, אבל זה היה בדיוק האינטגרל שהתחלנו לחשב. האינטגרל שהתחלנו לחשב היה פה. כאן הייתה ההתחלה שלנו. אז ראינו, עכשיו ראיתי שכשהיא שואף לאינסוף, האינטגרל זה שואף לגבול. מסקנה. לכן, לסיכום, כאשר x שואף לאינסוף, אז האינטגרל מ-a עד x של f של t, t בחזקת אלפא, מתכנס למשהו. טוב, אז הוכחנו את המשפט. טוב. כזכור, מסקנות מהמשפט, מסקנות, לדוגמה, כל האינטגרלים מהטיפוס של סינוס x חלקי x בחזקת אלפא, לא חשוב מאיפה תיקחו עד אינסוף, אלפא מספר חיובי, כל האינטגרלים האלה, כולם קיימים. כולם קיימים. בלי ערך מוחלט. טוב. אז עכשיו, אחרי שכל כך הרבה דיברתי על הנושא הזה של אינטגרל קיים בלי ערך מוחלט, אינטגרל קיים בהחלט עם ערך מוחלט, הראיתי בין היתר, אוקיי, בין היתר, סינוס x חלקי x חד אינסוף, קיים. אוקיי, שאלה, האם מתכנס בהחלט? בואו נכתוב ככה. מתכנס. זה אני כבר יודע. האם מתכנס בהחלט? האם האינטגרל הזה, אם אני אשים בפנים ערך מוחלט, האם הוא מתכנס? התשובה תהיה, זה הנושא הבא, לא, הוא לא מתכנס. ובזה אני מספק לכם דוגמה בעצם ראשונה וכמעט יחידה של אינטגרל שהוא מתכנס בתנאי. כלומר, הוא מתכנס. אם שמים עליו ערך מוחלט, הוא לא מתכנס. אז ההתכנסות הזאת תהיה לא התכנסות בהחלט, אלא התכנסות בתנאי. התשובה היא לא. זו התכנסות בתנאי ולא בהחלט. עכשיו, כל מה שנשאר, זה אני צריך גם להוכיח שמה שאמרתי זה נכון. טוב, אז אני צריך, עכשיו אני הולך לאינטגרל הזה, הוא מספיק מפורסם ומספיק שימושי כדי להקדיש לו קצת תשומת לב, להראות, האינטגרל הזה מתכנס, וההתכנסות שלו היא בתנאי ולא בהחלט. כן, טענה. האינטגרל סינוס x חלקי x עד אינסוף מתכנס בתנאי, לא מתכנס בהחלט. טוב. מה אני טוען? אם תשימו על זה ערך מוחלט בפנים, הוא לא יתכנס. מה נוכיח? כי האינטגרל של סינוס x עם ערך מוחלט חלקי x מ-1 עד אינסוף, מה אני רוצה להוכיח עליו? מתבדר לפלוס אינסוף. נוכיח כי זה מתבדר לפלוס אינסוף. טוב. תקלו, כשאתם רוצים להראות שמשהו מתבדר, שהוא גדול, שואף לאינסוף, אז אני רוצה למצוא לו חסם מלמטה. הטריק הוא למצוא חסם מלמטה. נחפש, נמצא חסם, נחסום אותו מלמטה. והפעם הטריק הוא להגיד, ראו, סינוס X בערך מוחלט, טוב, זה מספר בין 0 ל-1. זה בין 0 ל-1. האחד לא כל כך משנה לי פה,
סליחה, אני אכתוב את זה. מה שמשנה, טוב, אם מספר בין 0 קטן מ-1 מעלים בריבוע, הוא נעשה רק יותר קטן. אז לכן אני יכול להגיד שהוא יותר גדול מסינוס בריבוע X. אני מתחיל מהאי-שוויון התמים הזה, זה הכל. לכל X זה תמיד נכון. טוב, אז עכשיו אני אראה, טוב, אז עכשיו נחלק כמובן פה ב-X, ואני אחלק פה ב... סליחה, האחד, גמרנו עם האחד, אני לא צריך יותר. אז נחלק אותו פה ב-X, נחלק אותו פה ב-X. אני הוכיח שאינטגרל של זה שואף לאינסוף, לכן האינטגרל שגדול ממנו גם כן שואף לאינסוף. ובכן, אני מתחיל לחשב את אינטגרל מ-1 עד אינסוף של סינוס בריבוע X חלקי X dx. את זה אני רוצה להוכיח. נוכיח כי הדבר הזה שווה לפלוס אינסוף. אז איך אני מחשב? מחשב אותו ממש... כמעט מחשב אותו במפורש, כמעט במפורש. כמובן, אני לא הולך עד אינסוף, אני הולך עד איזשהו נקודה, ואחר כך נוטב לגבולנו. אז במקום לכתוב ככה, סינוס בריבוע, אני יודע, t חלקי t, dt, אינטגרל מ-1, ניקח אותו עד x, ואחר כך ניתן ל-x לשאוף לאינסוף. אני רוצה להראות ש-x שואף לאינסוף. אבל סינוס בריבוע, מה אפשר לעשות? זה 1 מינוס קוסינוס 2t חלקי 2, אז יהיה לי פה 2t מ-1 עד אינסוף, לא עד אינסוף, עד x חס וחלילה, עד x dt. טוב, נשבור את זה ל-2. אז תראו, אני עובד על קטע סופי. על קטע סופי הכל בסדר, אני עוד לא צריך לנמק כלום. ברגע שאני אומר את כל ההתחשבונויות שלי, אז אני נותן לגבול לשאוף לאינסוף. טוב, אז פה כתוב חצי אינטגרל מ-1 עד x, אני יודע, dt חלקי t, מינוס חצי אינטגרל מ-1 עד x של קוסינוס 2t, חלקי dt. ועכשיו אני מסתכל על המחובר האחד, מסתכל על המחובר השני, ושואל את עצמי מה קורה כשהיא שואף לאינסוף. מה קורה כשזה שואף לאינסוף? מה כתוב פה? כתוב פה חצי לוגריתם x פחות לוגריתם 1, ופה כתוב חצי לוגריתם x. זה הכל. כשהיא שואף לאינסוף, מה קורה לו? שואף לאינסוף. זה שואף לפלוס אינסוף, כאשר x שואף לפלוס אינסוף. עכשיו מה קורה למחובר השני כש-x שואף לפלוס אינסוף? עכשיו פה אני שואל את עצמי, מה קורה לדבר הזה? כש-x שואף לאינסוף, כאן, כש-x שואף לאינסוף, אז יש לי מין אינטגרל מ-1 עד אינסוף, של קוסינוס 2t חלקי t dt. קיים הגבול הזה או לא קיים? תחשבו לי שנייה. קיים או לא קיים? אם הקוסינוס במונה, איזה אמצעים יש לכם לבדוק את זה? בסך הכל למדתם בנושא משפט אחד, קריטריון אחד. אפילו את המשפט הקודם, תפעילו את המשפט הקודם. נפעיל את המשפט הקודם עם זה F, ופה כתוב T בחזקת 1. נלך למשפט הקודם. במשפט קודם, קחו בבקשה את F של T בתור קוסינוס 2T, את אלפא בתור 1. מה היו ההנחות של המשפט הקודם? אז הוא אפילו עדיין כתוב פה. ה-F יהיה קוסינוס 2T, ה-Alpha יהיה 1. אז למזלי, הזנב שלו כתוב פה. מה היה התנאי למשפט הזה? כזכור, התנאי במשפט הקודם
זה היה שאינטגרל של F של T מ-A עד B קטן מאיזשהו קבוע. טוב, אז אצלנו זה קוסינוס שני, אינטגרל של קוסינוס שני T בין 1 ו-B. האם זה קטן מקבוע? נו, תעשו, אינטגרל של קוסינוס זה סינוס שני T חלקי 2 בגבול העליון, פחות בגבול התחתון. שימו על זה, זה כך. שימו על זה עכשיו ערך מוחלט. אז כתוב פה איזה חצי, מה? סינוס שני B פחות סינוס 2, ערך מוחלט. זה קטן מ-1, זה קטן מ-1, מחולק ב-2, קטן שווה מ-1. אז יש לי C כזה. אז תנאי המשפט הקודמים, הקודם מתקיים. אז יוצא שבשביל הפונקציה F קוסינוס, האינטגרל הזה קיים לפי משפט קודם. אז מה אני יכול להגיד על הדבר הזה כשהיא שואף לאינסוף? שואף לאיזשהו גבול, מתכנס. אז לפי משפט קודם עם הבחירה הזאת, אינטגרל זה קיים מתכנס לאיזשהו גבול. טוב, אז עכשיו תחזרו לביטוי הזה שחיפשתי אף. שיט שואף לאינסוף, זה מורכב משני מחוברים, מחובר ראשון, מחובר שני. המחובר הראשון שואף לפלוס אינסוף. המחובר השני שואף לגבול. ההפרש ביניהם, מה איתו? למה הוא שואף כשהיא שואף לאינסוף? זה שואף לאינסוף, זה שואף למספר סופי, ההפרש שואף לאינסוף. יופי. אז האינטגרל הזה שואף לאינסוף. אז נלך לוח אחד אחורה, אז האינטגרל הזה שואף לאינסוף, הוכחנו שואף לאינסוף, והאינטגרל שלנו, שעשינו, עושים ערך המוחלט, עוד יותר גדול ממנו, ודאי ששואף לאינסוף, אז זה מתבדר. אז האינטגרל הזה, כפי שהוא בלי ערך מוחלט, כבר הוכחנו קודם, במשפט קודם, זה מתכנס. אם שמים עליו ערך מוחלט, הוא לא מתכנס. לכן זו דוגמה להתכנסות שהיא בתנאי ולא בהחלט. סוף סוף, יש לכם דוגמה שמראה ככה. יש לכם טענה כללית שאומרת, התכנסות בהחלט גוררת התכנסות. ודוגמה שמראה שהכיוון ההפוך לא נכון. התכנסות לא גוררת התכנסות בהחלט, כי הנה יש לכם דוגמת נגד. אז הנה סיכום. התכנסות בהחלט גורר התכנסות סתם, וכיוון הפוך לא נכון, כי אינטגרל סינוס x חלקי x מתכנס בתנאי, אבל עם ערך מוחלט לא. לא מתכנס. לא, במקום להגיד לא מתכנס, אני אכתוב מתבדר. טוב. לא. אז יש לי טיפה אינפורמציה על על הדברים האלה. כשדיברנו על אינטגרלים מוכללים, אמרתי, אינטגרל רימן היה שם או פונקציה חסומה על קטע חסום. עכשיו, עד עכשיו דיברתי על קטעים לא חסומים. עכשיו בואו נהפוך את ההנחות. אני רוצה לדבר כמה מילים, וזה באמת מעט מילים, על אינטגרלים מוכללים, שמוכללים בגלל שהקטע אומנם חסום, אבל הפונקציה לא חסומה. למעשה, אינטגרל
יש מעט מאוד להגיד, והמעט מאוד הזה אומר, כל מה שעשיתם על אינטגרה, על קטע לא חסום, אתם יכולים לעשות גם על פונקציה לא חסומה. רק צריך לקרוא מחדש את הזו, ולהחליף במקום בי שואף לאינסוף, להגיד איך שהפונקציה שואף לאינסוף. אז בואו נגיד ככה, אינטגרל מוכלל של פונקציה, הפעם הפונקציה לא חסומה. אנחנו נמצאים פה, אנחנו בקטע חסום AB, הוא קבוע, הפונקציה עליו לא חסומה, כמובן שהיא לא רציפה. אז תזכרו, לא הגדרתי בכלל, אני יודע, ופתאום הפונקציה נראית, אני יודע, היא נראית כך, ופתאום גם פה, אני יודע, הפונקציה פתאום פה נראית כך, הנה, פונקציה לא חסומה. תזכרו, בגלל זה, עבור זה לא יכולתי להגדיר מעולם אינטגרל רימן, כי השורה הראשונה בהגדרת אינטגרל רימן הוא ניקח חלוקה, ובתוך כל חלוקה נסתכל על סופרמום של הפונקציה. טוב, אם לפונקציה חסומה אין סופרמום. אז אין משמעות, אין כאן משמעות לסופרמום של f של x ואינפימום של f של x, כי הם לא קיימים. אז לכן אינטגרל רימן לא קיים. אבל, אז לכן נעבור לתהליך גבול. תהליך של גבול. בואו נגיד, ליתר פשטות, למשל שהפונקציה לא חסומה, אני יודע, בקצה A. זה סתם נוחיות. אני יכול לספר אותו סיפור בכל נקודה ונקודה. נניח, למשל, שנניח כי F מוגדרת ב-A פתוח, לא סגור, B, ואינטגרבילית בכל קטע אלפא בטא, שהוא מוכל בזה. שימו לב, אני פשוט שומר את עצמי מלהתקרב לנקודה A, אבל לא דווקא בנקודה A. בנקודה A הפונקציה לא מוגדרת, אולי לא חסומה. אני לא מניח עליו כלום. אז במקום זה נסתכל לרגע באינטגרל, של הפונקציה F, ולא מ-A, אלא מ-A פלוס אפסילון עד B. נסתכל בביטוי הזה. טוב, זה קטע, תת קטע של AB, במקום, מלא? תחשבו על פונקציה שנראית כך. אוקיי, אז בכל תת קטע, אלפא, בטא או אלפא, B, הפונקציה אינטגרבילית, הכל בסדר. ועכשיו אני רוצה להתקרב לנקודה A, ונסתכל בדבר הזה. ועכשיו אני שואל את עצמי, אוקיי, אז מה קורה כשאפסילון יורד לאפס? כלומר, אני מתקרב, אוקיי, אז ניתן ללימיט לשאוב, כאשר אפסילון מתקרב לאפס דרך ערכים חיוביים, כלומר, אני מתקרב לנקודה A דווקא מצד ימין. אז אני מסתכל בגבול הזה. עכשיו, אם הגבול הזה קיים, אז הוא נקרא אינטגרל המוכלל של F בקטע AB. אם הגבול קיים, הוא נקרא האינטגרל המוכלל של F ב-AB. ואני מסמן אותו אינטגרל מוכלל מ-A עד B של F, רק תזכרו, F לא חסום ב-A, האינטגרל המוכלל. טוב, בואו ניקח ונסכם בזה, תן דוגמה אחת בלבד, כדי שנראה על מה אנחנו מדברים. טוב, דוגמה, אינטגרל של 1 חלקי x בחזקת q
מ-0 עד כמה שמתחשק לכם, עד 4. כן? לא אכפת לי עד איפה. שאלה, האינטגרל הזה קיים כי אינטגרל... טוב, בנקודה היא שווה ל-0, כי הוא מספר, אני לוקח כמובן כי הוא חיובי, אז יש לי במכנה חזקה חיובית, המכנה מתאפס, אני בבעיה, הפונקציה לא חסומה. מה אני יכול להגיד על זה? טוב, אז במקום זה אני מסתכל באינטגרל של x בחזקת מינוס q, לא מ-0, אלא מ-0 פלוס אפסילון עד 4. טוב, אז אני יכול לחשב. זה x בחזקת מינוס q פלוס 1 חלקי מינוס q פלוס 1 בגבול העליון פחות בגבול התחתון שווה, בואו נסדל, מינוס q פלוס 1 זה בכלל המכנה, בואו נגיד ש-q הוא לא 1, אם הוא 1 צריך לכתוב את זה עם לוגריתמים, ועכשיו יש לכם בבקשה גבול עליון שהוא 4 בחזקת משהו, זה בוודאי קיים, פחות אפסילון בחזקת 1 מינוס q. עם הראשון אין לי שום בעיה, עם השני אני מיד יכול להגיד מה קורה. אפסילון שואף ל-0, מה קורה לדבר הזה? כאשר אפסילון שואף ל-0 דרך ערכים חיוביים. אם החזקה פה חיובית, אז זה שואף לגבול ל-0. אז אם q קטן מ-1, יש גבול. קיים גבול. אני אפילו לא מחשב אותו, לא כל כך אכפת לי כמה הוא. רק כמה שאלה היא אם הוא קיים. אם q גדול מ-1, אז יש פה אפסילון בחזקה שלילית, כשאפסילון שואף ל-0, זה מתפוצץ, אין גבול, מתבדר. בואו נוסיף בתור הערה, אתם מיד מנחשים מה קורה כש-q שווה ל-1, אז נוסיף פה רק את זה באיזה פינה קטנה, אז אינטגרל של x בחזקת מינוס 1 מ-אפסילון עד 4, זה לוגריתם של 4 פחות לוגריתם של אפסילון. כשאפסילון שואף ל-0, בום, מתפוצץ. לכן, עבור Q שווה ל-1, גם כן מתפטר. אז נכתוב לנו את זה בתור תזכורת, סיכום. אינטגרל של dx חלקי x בחזקת q מ-0, לא חשוב עד איפה, ממש לא חשוב עד איפה, נכתוב עד b, ובכלל לא משנה מהו ה-b, שווה, קיים עם q קטן מ-1, לא קיים עם q גדול שווה ל-1. אני רושם לי את זה בצד, מכיוון שאחר כך זה ישמש לי לכל מיני דוגמאות, אז כדאי לזכור אותו. Okay. אז פה נפסיק, ובפעם הבאה אני אעיר כמה הערות, עד כמה שהנושא הזה הוא מקביל לחלוטין לנושא של אינטגרל שהוא מוכלל בגלל שהקטע לא סופי. כל משפט שם, יש משפט מקביל פה. תודה.